יושב ראש ברית חיילי הלח"י, יאיר שטרן, בנו של אברהם שטרן, יאיר. נמצא כאן בנו של אבא אחימאיר. שלום לך, יוסי אחימאיר. יש כאן כל כך הרבה ידידים ותיקים, שותפים לדרך, לרבות נכדו של רב האסירים, הרב אריה לוין, ואנשי האצ"ל, חברי תנועת בית"ר, בני הנוער. בחודש שעבר קיימנו טקס מרגש במוזיאון האצ"ל לציון 70 שנה לשחרור יפו. חלקנו כבוד ללוחמי המחתרת עזי הנפש שהושיעו את תל אביב, הושיעו אותה כשנראה היה שאי אפשר היה להילחם בכנופיות שהמטירו אש מיפו בגבורה עילאית תחת גידי, שבא למנחם בגין ואמר לו, נצליח. הם הצליחו, הם הושיעו את תל אביב ואת לב המדינה מאיום הטרור במלחמת העצמאות. ובכן, שמחתי כמו תמיד לבקר בבית גידי, משום שכותלי המוזיאון הזה ספוגים בהיסטוריה שלנו, ובין היתר התבוננתי בדגל של האלטלנה, שסיפורו מפעים אותי בכל פעם מחדש. חבר האצ"ל, יפתח שטיין, עלה על האונייה בחוף כפר ויתקין, וכשהאלטלנה הופגזה מול חופי תל אביב, הוא היה מהאחרונים שנותרו בה, ואז הוא שחה אל החוף, הוא כבר כמעט הגיע אל החוף, וכשעיניו קלטו את הדגל על ראש התורן, דגל ראש תורן של אונייה שעומדת לטבוע, דגל ישראל כחול לבן שעליו מוטבע סמל האצ"ל, הוא החליט שהדגל הזה לא יטבע. כך הוא החליט. וכשהכדורים שורקים סביבו, חזר לאונייה, הוריד את הדגל וקשר אותו לגופו. אחרי כן שחה שנית אל החוף, יפתח ניצל, כך גם הדגל. ובכן, בסיפור הזה, בדגל הזה, מקופלת אמת פשוטה. אנשי ספינת הישע, אלה שבאו מחו"ל, אלה שעלו על סיפונה פה, הם היו אוהבי העם והמדינה. לא רק שהם לא היו בוגדים, הם היו פטריוטים מן המעלה הראשונה. נאמנים אל החזון הציוני ללא גבול. והגיע הזמן להשריש את האמת הזאת בתודעת הדורות. אני מתכוון לומר את זה גם בממשלה, מזכיר הממשלה דאג לה שייכנס לפרוטוקול הממשלתי. מסירות הנפש של אנשי אלטלנה, מסירות הנפש שלהם למולדת, עמדה במבחן האש. אלא שבמקרה הזה, כפי שאמר הנשיא, זה לא היה מבחן באש האויב, היה מבחן באש אחים, אש נמהרת, אש מיותרת, אש קטלנית, אש מפלגת. אני מכיר את סיפורם האישי של רבים מבאי אלטלנה. הם כל כך ציפו להגיע לחוף מבטחים. הם פשוט רצו לתת מעצמם, וגם נתנו, לביסוס הקוממיות. חלקם עסקו ימים ושבועות בהטמנת כמויות עצומות של תחמושת בבטן הספינה. כי הם ידעו שמדובר בנשק הצלה חיוני לישראל הצעירה. נשק שיכול היה לשנות את פני המערכה בחזיתות השונות. כבר אמרתי, נדמה לי בשנה שעברה, שלו הנשק הזה היה מגיע, ייתכן שכל פני המדינה וגבולותיה היו נראים אחרת ב-19 השנים הראשונות של קיומנו. ובכן, החובה הכפולה הזאת לקבץ ברזל ולחזק את קיר הברזל שמגן על ביטחוננו
החובה הכפולה הזאת עומדת בכל העת לנגד עיניי. ואנחנו פועלים בהתאם לציוויה. אנחנו מציידים את צה"ל בברזל, הרבה ברזל. ברזל משובח, היום זה כבר ברזל מתוחכם. כלומר, מיטב הנשק והטכנולוגיה. ואנחנו כל הזמן מטפחים את קיר הברזל, קיר הברזל האמיתי שלנו, שהוא הנחישות של לוחמנו להגן על עצמנו בכוחות עצמנו נגד כל אויב, נגד כל איום. מאז אתמול צה"ל מגיב בעוצמה על הירי מרצועת עזה, בתקיפה של עשרות מטרות של גורמי הטרור, במכה הקשה ביותר שהתחתנו עליהם מזה שנים. מי שאחראים להסלמה בהשראת איראן הם שלטון החמאס, הג'יהאד האסלאמי וארגוני הטרור האחרים. אינני מפרט את תוכניותינו, משום שאינני רוצה שהאויב ידע מה צפוי לו. אבל דבר אחד ברור לו, כשהם מנסים אותנו, הם משלמים מיד. ואם ימשיכו לנסות אותנו, הם ישלמו עוד הרבה יותר. אני מחזק את ידיהם של לוחמי צה"ל ושל כל כוחות הביטחון, ואני משבח את חוסנם של תושבי הדרום. ידידיי, חלק מהנשק שהביאה איתה אלטלנה שקע במצולות ים, בים שהעדים מדם החללים. לפני מספר שבועות, כשמלאו 70 שנה למדינת ישראל, הנחיתי את מזכיר הממשלה לפעול שוב במאמץ מוגבר לאיתור שרידי הספינה. היא נמצאת פה. אם היא נמצאת פה, אנחנו נמצא אותה. והעבודות החלו. אם הן יצליחו, בכוונתי להעביר את השרידים לאנדרטת הזיכרון שתוקם בבית גידי על גבול תל אביב-יפו. בין קורבנות טלטלנה היה אברהם סטבסקי, אבי פרופסור בן ציון נתניהו, זיכרונו לברכה. נרתם בזמנו למאמצים להציל אותו מעונש חמור כשהואשם על לא עוול בכפו ברצח ארלוזורוב. אבי גייס את סבי, הרב נתן מיליקובסקי נתניהו, זיכרונו לברכה, והוא מצידו גייס את הרב קוק להילחם בהצלחה בעלילת הדם שגם הופנתה כלפי אביך, יוסי, אבא אחימאיר. אבל הצלקות נשארו. כשכיהנתי כשגריר ישראל באו"ם, פגשתי פעמים רבות את ברונקה, אלמנתו של אברהם סטבסקי, שעדיין, אני חושב שעד יומה האחרון, לא הצליחה להתגבר על העוול בהאשמת השעה, וכמובן על הטרגדיה הנוראה של אובדן בעלה על סיפון האלטלנה. לצידו של סטבסקי נפלו באירועי אלטלנה צעירים פליטי שואה וגם עולים חדורי להט ציוני שהגיעו מקובה. הכאב העמוק עורר פחדים רתומים, שמא נידרדר להרס עצמי כפי שהראה לנו בזמנים קדומים. גבעול הדמוקרטיה שרק הנץ טולטל ברוח עזה. גולי האצ"ל והלח"י באפריקה סיפרו על המועקה הנוראה שפקדה אותם כששמעו בשידורי הרדיו שאלטלנה נורתה בתותח יהודי. ברגע מר זה התבטלה, יותר נכון, ברגע גורלי זה, נראתה בכל עוצמתה גדולתו של מנחם בגין כמנהיג. הגדולה הזאת התבטאה בתבונת האיפוק וחוכמת הריסון שהפגין, ואלה מנעו אסון כבד פי כמה. המילים שלו חרוטות כאן, על אנדרטת הספינה שהקמנו: מלחמת אחים לעולם לא. מלחמת אחים לעולם לא. בגין הבין שהתגוששות פנימית אלימה תפורר אותנו. והאויב החיצוני עמד בשער, אגב, גם היום הוא עומד בשער. אויבים לא חסרים לנו. הם משנים את פניהם,
מדור לדור, אבל אנחנו פה. כי חרטנו על ליבנו את לקח האלטלנה. עוצמתנו מתחילה באחדות הפנימית, בערבות ההדדית, בכבוד לאחר גם אם דעתו שונה. כשם שמצפים זאת מאיתנו, אנחנו מצפים זאת מאחרים. בד בבד אנחנו מטפחים את עוצמתנו בכל התחומים. לא רק שאנחנו מתעצמים בנשק, אנחנו מתעצמים בכלכלה, מתעצמים ביחסי החוץ, מתעצמים ברוח. במלאת 70 לעצמאותנו, ישראל היא כוח עולמי עולה. בהרבה מאוד תחומים, מנהיגי העולם מעוניינים לשמוע את עמדתנו. בשבוע הבא אצא לגרמניה, לצרפת, לבריטניה, אפגש שם עם הקנצלרית מרקל, עם הנשיא מקרון ועם ראש הממשלה תרזה מיי. אני אציג בפניהם את ההתפתחויות האסטרטגיות האחרונות באזורנו, ואלה קשורות במאמצים לבלום את התוקפנות של איראן בסוריה ובמקומות אחרים. אנחנו לא נאפשר לאיראן להתחמש בנשק גרעיני, ואנחנו נמשיך לפעול נגד כוונתה להתבסס צבאית בסוריה מולנו, לא רק מול רמת הגולן, אלא בכל מקום שהוא בסוריה. 70 שנה אחרי אלטלנה, הדגל שניצל מתנוסס בגאון. משאת נפשם של אנשי אלטלנה הייתה מדינה יהודית חזקה ופורחת. הם נטלו על כתפיהם את עול השירות לטובת הכלל, במחתרת, בשורות צה"ל, בבניין המדינה. הם הגשימו את התקווה, חלק מהם יושבים כאן, וגם בניהם ונכדיהם, כמו האלוף יוחנן לוקר, אני יכול להגיד איש אלטלנה, שיחד עמלו באמונה אמיתית, במסירות אין קץ ובכישרון אין קץ, להבטיח את עוצמתה של מדינת ישראל שקמה לה מחדש. מפקד אלטלנה היה ידיד המשפחה, אליהו לנקין, הוא גם היה ידיד אישי שלי, והוא נהג לומר, נסתכל בכאב אחורה, אך נביט בגאווה בעתיד. אנחנו דואבים על פצעי העבר, אנחנו ממשיכים בדרכם של הנופלים למען המחר. יהי זכרם של חללי אלטלנה נצור בליבנו ובלב עם ישראל לעד. זר ברית חיילי האצ"ל, מר יאיר אסיסקוביץ', עקב אילוצים של האירועים של הימים האחרונים אנחנו מבקשים לעבור לזר משרד הביטחון, יניח מר עורך דין נריה מאיר. הקהל מתבקש להישאר במקומו בזמן שראש הממשלה ונשיא המדינה